שאחיו הרכים נמתחו, עד ומאורות זרחו, וארץ כבגד תבלה ושמיים כעשן נמלחו, עד לא עשה ארץ וחוצות, והכינו יצורים עלי ארצות, ועת יקבץ נפוצים מארבע תפוצות. עולם ועד מיוחד בהי אשר אהיה, הוא היה והוא והוא יהיה, וממית ומחיה לפניו נוצרים ואחריו לא יהיה. אחד אלוהינו גדול, אדוננו קדוש נורא שמו, כי גדול מעד שמיים חסדך מעד שעקים עמיתך, כי גדול אתה ועושים פלורת אתה אלוהים לבדיך, שפוך חמתך אל הגויים אשר ידעוך והממלכות אשר בשמך. לא קראו לקדושת שמך עשה ולא לנו, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תקבון על חסדך על עמיתך, למה יאמרו הגויים אין אלוהים ואלוהינו בשמיים אחד אלוהינו בשמיים. עדותנו בכל יום פעמיים, חי וקיים, מלא רחמים, מלא זכיות, כל אשר חפץ עשה בשמיים ובארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו תפעל, כי הכל אלוהינו שבשמיים, שבאחולנו מתכבד תפילתנו ברצון. אלוהינו שבשמיים, אל תאבדנו באורך גלותנו. אבד ואשמד כל הקמים עלינו לרע. אלוהינו שבשמיים, אל יתחזק זכור ואל תשכחנו. ברך את לחמנו ואת מימנו. בשרנו בשורות טובות. אבדנו ועלינו ועמך ישראל בכל מקום שהם כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים, גזור עלינו גזרות טובות. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים, דרשנוך אימץ אלינו, בראש דמנו ביד קמנו. אלוהינו שבשמיים, עתר לנו היום כל יום ויום בתפילתנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים, ואל תבישנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים, זוכרנו וזכרון טוב מלפניך, זכנו בדיננו, זכנו במשפטיך. אלוהינו שבשמיים, חמול עלינו ועל טפנו ועל עוללנו, עוס ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים, טהרנו מטומאות עווננו, טהרנו מטומאותינו. אלוהינו שבשמיים, אמונה רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים, כבושת כובשנו, כלל תעש עמנו. אלוהינו שבשמיים, למענך עשה אם לא למעננו, לחצת לא חצנו, לחמת לא חמנו. אלוהינו שבשמיים, מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים, נחום את נחמתנו, נחום נחמת דם עבדיך השפוך. אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו, ענינו ביום קוראנו לך, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים, צווה איתנו בלכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדיכנו במשפטיך. אלוהינו שבשמיים, חרב לנו קץ הגאולה, חרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך ויראתך, קרר הגזר דיננו, קבל ברחמי וברצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים, ריבה ריבנו, הוגלנו, ובאו נעמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, ראה בדוחק השעה והפרנסה. אלוהינו שבשמיים, שבעי את שמעתנו, שיט שלום בינינו, שיט שלווה באמנותנו. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן צבא בעולם, תן שלום במלכות, תן תנו מתן רווחה ועיתם בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע. אלוהינו שבשמיים, תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים, עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לישועה, עשה עמנו אות לרחמים, הראו שונאינו ויבושו, יחזו אויבינו ויקלמו,
כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז נעימות תזכור. הבט לברית ואל תפל ואיתך איתנו עלינו בעת ובעונה הזאת. עננו אבינו, עננו בורנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו הוד והדר, עננו ותיך בנחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו תאור עיניים, עננו יושב שמיים, עננו כביר כוח, עננו לא אל חפץ ברשע, עננו מלך מלכי המלכים, עננו נורא ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו פודה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו חרום לכל קוראיו ואמת, עננו רב ונישא, עננו שוכן שחקים, עננו תומך תמימים, עננו, עננו אלוהי אברהם. חנון חטאנו לפניך, רחם עלינו אדון עשה ליחור, בוחן לבבות לא לעמוקות, דובר צדקות חטאנו לפניך, רחם עלינו אדור בנפלאות, ותיך בנחמות, זוכר ברית אבות, חוקר כליות, עטרנו לפניך, רחם עלינו, טוב ומטיב לבריות, שמחה.